ואנחנו יוצאים לדרך למשחק ששידר עמית פלטקביץ' באילות. הפועל אכסאל הנחה את הפועל אשקלון. זה נפתח עם שער של אמש מנצור. שער ראשון של אמש מנצור בקריירה, והוא עושה את זה בגיל 25. חדריאן בעדיפה לא מספיק טובה. הפועל אכסאל עולה ל-1-0. ומוחמד בגרנה היה זה שבהמשך דאג להכפיל את התוצאה. ניצחון חשוב מאוד של אכסאל ושל אדמדיה. רק ניצחון ש... קצת מרחיק את הקבוצה מהתחתית. מרחיק את הקבוצה מהתחתית, ניצחון חשוב מבחינת המורל. אין ספק, לאחר הכישלון עם גילי לבנטה בתחילת העונה, מגיע אדמדיה, והיום בלי דיאגו סליס, המוציא לפועל של הקבוצה, עם ניצחון פשוט הגדול ביותר בתולדות אכסאל. כשהפועל אקו ערכה את הפועל מרמורק האחרונה, בטבלה, הקבוצה שהגיעה למחזור אחרי שהפקיע שישה שערים בלבד, אבל גם 35, גל בראל כבש את הראשון שלו העונה וכבש אחרי בלגן בהגנה של מרמורק. 1-0, השער האחרון שלו היה לפני שנתיים במדי הפועל רמת השרון. 5 דקות מפתיחת המחצית השנייה, אליאור סיידר החל את החגיגה הפרטית שלו. אליאור סיידר כבש בפעם הרביעית העונה והכניע את אריק קלנובסקי, אריק קלנובסקי, השוער האמריקני של מרמורק. אחרי 9 דקות הוא שילש את התוצאה והכפיל את מאזנו הפרטי במשחק הזה. זה היה החמד הראשון בקריירה של סיידר. אם הוא היה רציני, הוא מלך השערים במשחק הזה. ועוד 9 דקות עוברות, סיידר בפעם השלישית אל קפיטן תו הפועל אקו קובע 4-0. מי שכבש בדקה ה-82 את השער המצמק למרמורק היה שחר שפייל, שחקן בן 18 שכבש העונה 17 שערים בקבוצת הנוער שמשחקת בליגה הרביעית, קבוצת צו פיוס, קבוצה של שחקנים דתיים לא משחקת בשבת. כל השער ה-18. אז ברכות לשחר שפייל על השער הזה. שער שביעי של מרמורק. שער שביעי של מרמורק כמובן, והחמישי של הפועל אקו. השחקן ששיר בבקשה, הנה ההצגה. כן. אלוהים, הוא מתפלל לאלוהים ובירך אותו והכל. הייתה דקה שיר. שר שהובקע בתוספת הזמן. מה הייתה הדקה? מקרה נכנס לפלייאוף האחרון. מיכאל וינסנדנט שידר את הדרבי של האחים ברקוביץ' בראשון לציון. בדקה ה-30 הפועל רמת גן האורחת. נפלאה של עניפה לא טובה של בן וייסמן, ודור חוגי כבש את השער השלישי שלו. ראית איזה דאבל פס חוגי עם המשקוף? עברו להן 11 דקות, עמית מוסרי עלה את כדור הקרן, והשבעה ל1-1, שער בכורה בקבוצת בוגרים, לשחקן בן ה-20. כפר סבא הגיע במטרה לנסות ולטפס אל המקום הראשון בטבלה, לחזור אל המקום הראשון בטבלה, אבל הפועל הפולה הייתה זו שחגגה הראשונה בדקה השלישית, דור כוכב, אולי בדרך לקריירה, לעונה הפוריה ביותר בקריירה שלו, כובש בפעם השלישית העונה, והפועל כפר סבא חיכו 41 דקות עד הרגע הזה, שתומר ססונקר מפציץ וקובע את תוצאת המשחק 1-1, שעה ראשון העונה של הקשר בין ה-24. בשבוע הבא, הפועל כפר סבא אצל מרמורק בחוץ, על הנייר משחק נוח. אז הנה, הם התרוששו. ההפתעה של המחזור הייתה באצטדיון העירוני בנס ציונה המוליכה. נס ציונה סופגת בדקה 67 ממוחמד חטיב. עבודת הכנה הנהדרת של המחליף אלעד בקר שכבש מול נס ציונה גם במחזור פתיחת העונה. זה השעה הראשון של אחי נצרת.